תפילת החברים. בורא יקר, אנו מודים לך על שזכינו לפתוח את השיעור יחד הכלי העולמי ועל קריאת הזוהר, על הרוח החדשה הנושבת בינינו ועל ההזדמנות להעביר את אורך לכל העולם. בורא רחום וחנון, תן שאור האהבה שמהזוהר ישפיע על החיבור בינינו. תן בנו יכולת להתבטל אחד מול השני ומולך, כדי שנוכל לרכוש את תכונת ההשפעה. תן שהכוח מקריאת הזוהר יתפשט בכל רחבי הכלי שלנו ויאיר לכל העולם. קבל את תפילת החברים ברחמים. אמן ואמן.